לזרועות של אהובתו היפה, ינינה, כן, זו באמת אהובה יפה, אזרחית ישראלית ששירתה בצה"ל, עברה גיור. השניים רוצים להינשא, אבל ברבנות קבעו אחרת. שי לא ויתר, והוא העלה פוסט שבו הוא קורא לשר בנט בקשה שיסייע לו להתחתן, והם יכולים להתחתן במקום אחר, אבל הם רוצים להתחתן כאן בישראל עם החברים והמכרים והקרובים. קודם כל את עשית גיור. נכון. אז את יהודייה כמונו, כאילו מה הבעיה בדיוק? מי ברבנות יש לו מה לומר על העניין הזה, סליחה? הרי כידוע לכם הרב הראשי לישראל, לצערי הרב הוא לא בתפקיד כרגע, אז מי זה שפסק אחרת? זהו, יש פה איזו בעיה שאני כהן. אוקיי. למרות שפליישון נשמע לא הכי כהן. שמשפחתך, כן. כן, יצא שכל הפליישונים בעולם הם כהנים. כהנים לא יכולים להתחתן עם גיורת. עם גיורת. לא עם גיורת, לא עם גרושה. יש עוד כל מיני הגדרות. אז מה עושים? מה עושים? זה בדיוק מה שאנחנו שואלים. זאת אומרת, בישראל, כפי שאנחנו רואים עכשיו, אין לנו דרך להתגייר. פניתי למשרד הפנים, שאלתי מה עושים, אמרו לי, אתה יהודי? וגם אני וגם זוגתי, אנחנו יהודים. רק הרבנות יכולה לטפל והיית בצבא. הייתי בצבא, כן. שירתתי כמורה חיילת 2 שנתיים. זה הדבר הכי מטורף ששמעתי. רגע, אתם אוהבים? זה אהבה? בואו ניכנס לנושאים האמיתיים החשובים פה, זה אהבה אמיתית. כמה זמן אתם ביחד? אנחנו כמעט 3 שנים. ואיך הצעת לה? רגע, ומאיפה עלית? לתוך המדינה המדהימה שלנו, שכל רגע יש לנו טיל אחר פה, זה מקסים. עליתי מרוסיה. תמיד ידעתי שאני יהודייה, והייתי פעילה בסוכנות יהודית, הייתי גם מדריכה במחנות קיץ של הסוכנות, ומשם בעצם הקשר שלי עם היהדות, עם ישראל התחזק, והחלטתי לעלות. אם אתם מכירים פרויקט נעלה, נוער לפני הורים, אז עליתי בגיל 15 לצפון, קיבוץ בית זרע. סיימתי י"א, י"ב. לבד? עליתי לבד. לבד, בנעלה עולים, הצעירים עולים לבד, זאת אומרת, זה גם לא מעט אומץ. רק יש לי שאלה אחת. למה פניתם לשר בנט ולא לשר הפנים? שר הפנים הוא אחראי לנושא רישום זוג נשוי במדינת ישראל. שר הפנים ושר הדתות באמת הם שניהם מוקדים שאנחנו עכשיו נפנות אליהם. הכל התחיל בסך הכל לפני יומיים, זאת אומרת, אני חשבתי גם לפנות לשר הפנים, אני די חסר אונים בקטע הזה. משרד הפנים הפנה אותי למשרד הדתות, משרד הדתות הפנה אותי למשרד הפנים. תשמע, אני אגיד לך מה קורה. זוג כזה במציאות הישראלית נתקל בחומות פצורות, דלתות סגורות, ואז הוא מעלה פוסט, ואם יש מזל, הם מגיעים לתוכנית הזו. ופה אנחנו קוראים לכל מי שמביט ומסתכל שיעזור להם. אני אעלה מחר פוסט גם לכבודכם, כי אני חושב שזה שערוריה. אדם ששירת בצבא ההגנה לישראל, אישה ששירתה את המדינה שלנו בצבא ההגנה לישראל, אישה שעשתה גיור כהלכה במדינת ישראל. כאילו ליהודי אחר את יכולה להתחתן, רק לא לכהן. ליהודי אחר כן, אבל עשיתי גיור רפורמי, לא אורתודוקסי. רפורמי, אוקיי. אז אני חושב שהמדינה תצטרך לפתור אותי באיזושהי דרך. יש לי תחושה שאתה תיקח את זה על עצמך, שתעזור. כן, לא, יש פה עניין עם הגיורים, שזה רפורמי אורתודוקסי, אבל גם אם היית עושה אורתודוקסי, לא הייתי יכולה להתחתן עם כהן. אז האישיו פה הוא לא איזה גיור היא עשתה. זה לא רלוונטי. אז אני חושב שאתם חייבים לפנות לשר הפנים מחר בבוקר במכתב. את המכתב שלכם אתם תעבירו גם אליי, ואנחנו נעביר את זה לכל מי שרואה את הפוסטים ואת העניין. השבוע שעבר היו 1.5 מיליון איש שהסתכלו על הפוסטים שכתבנו, אז אני מאוד אשמח יראו את זה. יש שם 80,000 קבועים, אבל לפי הסטטיסטיקה של גוגל, של פייסבוק, זה הוא בודק את זה כל שנייה כמה. ומאוד שמחתי ש1.5 מיליון ישראלים מתעניינים במה שאנחנו כותבים. אבל הנושא שלכם הוא נורא מהותי וחשוב, ואני חושב שמחובתנו כישראלים לגרום לכם להתחתן, כי אין כאן חתונה לשם קבלת אזרחות, את אזרחית מדינת ישראל. אין כאן חתונה לשם לא יודע מה. יש כאן אהבה, חייל, חיילת, אנשים שתרמו למדינה, לא מבין מה הבעיה. בוא נראה רגע את הטבעת, סליחה שאני... תסתכל, הוא גם השקיע בטבעת, אלוש, תראה איזה טבעת. אני בחרתי לבד. מה זה? טבעת יפה מאוד. מה זה, בדקת את זה עכשיו כמו יעלומן עם השוונצים האלה. אני אסור פה להגיד פרסומות, אבל אני כבר כמעט 20 שנה באותה חברה. איך הייתה ההצעה? איך הצעת לה? לקחתי אותה לחוף הים, עשיתי ארוחת בוקר, גבינות, יין, מיץ תפוזים. היא קצת חשדה,
זה היה ביום האישה הבינלאומי שברוסיה הוא נחשב מאוד... בשמיני למרץ. ברוסיה זה חג ענק. אני לא ידעתי את זה גם כן, אבל למדתי את זה עם השנים. בשמיני למרץ, אצלנו זה יום האישה הבינלאומי, למדו פה לציין את זה. יום האישה הבינלאומי הוא בעיקר לציין את לצורך העניין, את התקופה... תן לו באמצע התיאור של האשראי, לא, אבל ברוסיה מסתכלים על זה אחרת לגמרי, שם זה יום חג. בעולם מסתכלים, ובצדק, בשמיני למרץ, כיום ציון מעמד האישה, שאישה, ואני גאה לחיות במדינת ישראל שאישה היא שוות זכויות. ברוסיה לצערי הרב זה לא ככה. רגע, אנחנו לא נספיק, אני רוצה לשמוע את ההצעה. בגלל זה ביום האישה הבינלאומי, זה לא איזה חג. ברוסיה זה חגיגה מטורפת, אבל אצלנו זה לא. בבקשה, כן. אז זהו, אז הייתי צריך לתרץ, איך אני מביא לפרחים, לוקח אותה לים, אז אמרתי לה, זה יום האישה הבינלאומי, כי אני יודע שברוסיה זה נהוג. הוא אמר שהיום זה 8 במרץ, ובעצם במהלך הנסיעה לפלמחים גיליתי היום זה 7 למרץ. אבל לא, זה נתון קטן. וקראת על הברך, ואמרת, האם תנסי לי? כן, היה דבר כזה? היה רגע כזה לפני הקינוח. והחברים באו? כל החברים? לא, היינו לבד בחוף. לבד. הם היו בחוף, קודם כל פלמחים זה אחד בחוף. החופים היפים בישראל, כן? זה החוף שאני נוסע אליו. אין שם פפראצ'י, אבל זה מקום מקסים. ותגידי, הסכמת מיד? הייתה הסכמה מיידית? הסכמה מיידית. טוב, תראו, אנחנו מאוד... רגע, ומה ההורים אומרים? שמחים, מאושרים. מאוד מאושרים. תראה מה היא תפסה. קודם כל, אני מקווה שהשארת איזה שיר יפה לזוג שרוצה להתחתן. שאני אשיר? אתה, בוודאי. לא, בוא נבקש איזה שיר, אתה האם יודע. אנחנו רוצים להקדיש להם שיר לזוג, אז תכתבו לנו בפייסבוק, תמיד כדאי להפנות לפייסבוק. בפייסבוק תכתבו לנו איזה שיר אתם רוצים להקדיש לכם. שיר ישראלי, בבקשה. רק שנייה, הוא גם נלחמת עכשיו, היית בלחימה, נכון? אני החלפתי חיילים סדירים שהיו בגבול הסורי, ואנחנו בעצם תפסנו את המוצבים שמול סוריה נמצאים. ובטח היא דאגה, מסכנה, כססת ציפורניים. רק שדאגה, גם השארתי אותה לבד בראשון. עוד לפני שהתקשרו אליו, התיק כבר היה מוכן בכניסה לדלס. אני רוצה לתת לכם... רגע, רני, מה הוא רושם פה? אני רוצה... יש לנו פרסים שאנחנו רוצים לתת לכם קצת, לשמח אתכם. מה אכפת? פרסים? אנחנו רוצים לתת חופשה זוגית בארץ. כן, לפנק אתכם. מתנת. מרקי טיבול של אוסם. טעם שמחזיר אותי הביתה. זה טוב, זה אוסם. ואנחנו כמובן צחקנו. וגם צחקנו, אבל גם אנחנו רוצים לאחל לכם מכל הלב הצלחה. אני מאוד אשמח שמחר בבוקר גם כבוד שר הפנים יקבל את המכתב הזה, וגם כבוד שרת המשפטים. שני אנשים מאוד נאורים ואנשים חכמים, ואני מאוד מקווה שהם יקשיבו וינסו לפתור את הבעיה, כי זה אכן בעיה וצריך לפתור אותה. זה לא שמישהו עושה לך את זה. אנחנו אז זרקנו את הכפפה.